אני נמצא עתה בתופת של גטו ורשה. החורבן, ההרס והמיטות המשונות לא זכור לי כמותם בכל דפי ההיסטוריה של עמנו. הדפים האלה הם חידושי תורתי, מדרשות שעמלתי עליהם עד רגעי האחרונים. איני יודע מה יעלה בגורלי, אני מבקש שמי שימצא את הכתבים האלה יפיצם בישראל. אחד מגדולי הצדיקים, מגדולי הרבים בגטו בוורשה, היה רבנו הקדוש מקודש בכל מיני קדושות, והאמת הוא אפילו אם נגיד עליו שהוא קודש קדושים, גם זה לא מספיק. כל 6 מיליונים, לא רק שאנחנו לא מבינים, ותקו תשפיע תרץ, גם אין לנו מילים. מה אגיד על יהודי שהלך לכבשן האש שהוא קודש קדושים, ואחד מהם רבנו הקדוש קלוינמס קלמן פיאסצנה. פיאסצנה זה עיירה קטנה על יד ורשה, ואילו הייתי מספר לכם, הוא היה אפשר לספר לכם כמה שעות, אבל אני אעשה את זה בקיצור. אני כמו בתוך כל עם ישראל מצאתי את הספר אצל איזה מוכר ספרים במאה שערים, חברות התלמידים, אש קודש גדול. וכמובן, כמו כולכם, נהפכתי לחסיד גדול. מה אני יכול לחסיד של רבי כזה, אבל שלפר, אני רוצה לרוץ אחריו. ובכל פעם אני שואל, איפה כל הילדים שהוא חינך? נשאר מישהו? בכל מקום שבאתי ושאלתי, אמרו לי, הם היו ילדים קטנים. לא נשאר כלום. לא נשאר אף אחד. כך הסתובבתי בכל העולם, אפשר. לפני כמה שנים, אני הולך על יד מלון השלום, על יד הירקון בתל אביב. פתאום אני רואה אדם, הפנים שלו הם יפים מאוד, מהודרים, רואים עליו שהוא אדם אציל. הגוף שלו לגמרי נשבר. הוא גיבן מארבע רוחות, כל העצמות שלו שבורים. ופחד כמעט להסתכל עליו. אבל כשרואים את הפנים שלו, השכינה עליו. כשראיתי אותו, לא יכולתי לעצור בעצמי, ואמרתי לו, שלום לך אדוני. והוא ענה לי ממש כמו יהודי פולני, מלידה או מבטן, ואומר לי, אלאחם שולם. אלאחם שולם? מאיפה אתה? מפיאסצנה. פיאסצנה. לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, שאלתי אותו, אדוני המולל, תגיד לי, ראית פעם את רבנו הקדוש רב קלוינמס קלמן? אומר לי, אם ראיתי אותו? אני למדתי אצלו 5 שנים. התחלתי ללמוד אצלו כשהייתי בן 6, ולמדתי אצלו עד שהייתי בן 11. כשהייתי בן 11 לקחו אותי לאושוויץ, אבל אני הייתי כל כך גדול וחזק, חשבו שאני בן 17. ואל תאמין, עכשיו אני לגמרי שבור מכל המכות שנתנו לי, מכל המכות. כל עצם העצומה הוא שבור. כך אני נראה, מה אני יכול להגיד לך? מכל המשפחה שלי לא נשאר אף אחד. אני לבד בעולם. ממשיך לנקות את הרחוב. הוא מנקה רחובות. מנקה רחובות בקדושה.
מי יודע איזה קדושה מביא לעולם בכל יום, שהוא מנקה את הרחובות. אני אמרתי משתומם, ואני אמרתי לו, אדוני, תרשו לי, אתם זוכרים תורה מרבינו הקדוש רב כהן מסקלמן? בהתחלה הוא אמר, מה? אתה חושב שאחרי אושוויץ אפשר לזכור תורות? אמרתי לו, כן, בטח. דברי רבינו הקדוש יורדים לתוך עמקי הנשמה. הוא מסתכל עליי זמן רב ומי לשמה. אתה באמת רוצה לשמוע תורה מרבינו הקדוש? אני רק זוכר שממש התחלתי לבכות. אמרתי, אני נשבע לכם, אני רוצה לשמוע תורה. אני משתוקק עם כל הנשמה שלי. אבל הוא היה חסיד אמיתי. הוא לא מוסר תורות כשהוא מנקה את הרחוב. הוא הלך ונטל ידיים. נתן לי קצת מים על הפנים שלו. התחיל לספר לי בכל מקום שאתם תעזרו לי רבותיי. דע לך שעד שיבוא המשיח זה יהיה שבת קודש כמו אצל רבינו הקדוש. איך אני יכול לתאר לך את הבואי בשלום אצל רבינו הקדוש? הוא עומד באמצע וכל הילדים רוקדים מסביבו. בני שבת נקרא בלה. איזה פנים היו לרבינו בשבת קודש, לא כמו מלאכי השרת, אלף פעמים יותר יפה. השולחן, רבינו הקדוש נכנס על השולחן ומתחיל, שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון. עם כמה מאות ילדים, באמת מלאכי עליון, משרתי עליון. זה לא יהיה עד שיבוא המשיח, אבל דע לך, בין הדגים למרק, בין מרק לעוף, רבינו הקדוש שמע תורה על הפרשה. בכל פעם אחרי שהוא גמר את התורה, כך היה אומר, כך היה, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. עבודה של זריקה. זרקתי עליך מים טהורים. רבינו הקדוש זרק עלינו מים משמי שמיים. כך הוא אומר, ואני אגיד לכם את זה כמו הלשון שלה, מנקה רחובות. הוא אומר, זה heilige süße Rebbe. So pflegt sagen, Kinderlach, teure Kinderlach, teure süße Kinderlach. Gedenkje, gedenkje, die größte Sache in der Welt ist, die Emetz in der Teube. ילדים חמודים, ילדים מתוקים, תזכרו רק דבר אחד, הדבר הכי גדול, לעשות טובה למישהו אחר. בכל פעם כשהוא גומר את התורה הוא אומר, Kinderlach, gedenkje, die größte Sache in der Welt ist, die Emetz in der Teube. הייתי באושוויץ, שמעתי מכל המשפחה שלי לא נשאר אף אחד. תמיד רציתי להרוג את עצמי, ואני כבר עושה כל מיני הכנות להרוג את עצמי, אבל פתאום אני שומע
קולו של הרב ואומר, קינדלך, teure Kinderlach, süße Kinderlach, gedenkt schon, die größte Sache in der Welt ist, den Emerson der Teube. פתאום אני מלא שמחה, ואתה יודע כמה טובות אפשר לעשות בלילה באושוויץ. בכל פינה, שוכב על הרצפה יהודי בוכה ואינו מי לדבר, כי מי יש לו כוח לשמוע עוד פעם את הסיפור על אשתו, על הילדים, שהם כבר שם בשמי שמיים. אז כל הלילה ישבתי עם היהודים השבורים, ונתן לי כוח. אחרי כמה חודשים אני שוב רוצה להרוג את עצמי, ואני שוב שומע קולו של הרב. דע לך, אני כבר בתל אביב, אני ממש לבד, אין לי אף אדם אחד. אתה יודע כמה פעמים כבר ניסיתי לאבד את עצמי לדעת, בתוך הים, אני כבר בתוך הים, ואני כמעט טבע. פתאום אני שומע קולו של רבי הקדוש, Kinderlach, süße teure Kinderlach, gedenkst du die größte Sache in der Welt ist, die Emerson der Teube. הדבר הכי גדול הוא לעשות טובה למישהו. מה אגיד לך, אומר לי? אתה יודע כמה טובות אפשר לעשות ברחובות תל אביב? אחרי כמה חודשים חזרתי לארץ בבוקר, יהיה בחנוכה. בבוקר הראשון רצתי לרחוב שם על יד הירקון למצוא את המנקה רחובות, הגיבן הקדוש. לא מצאתי אותו. נכנסתי למלון השלום ושאלתי, איפה המנקה רחובות? איפה הגיבן הקדוש? אמרו לי, אתה לא יודע, האם לא שמעת שביום השני של חג הסוכות הוא עלה למרומים? אתם שומעים כולכם, כשבוא המשיח, תחיית המתים, הגיבן הקדוש המנקה רחובות יחזור לעולם הזה, הוא ינקה את כל הרחובות מירושלים עד סוף העולם, ואתם יודעים איך הוא ינקה אותם. הוא יעמוד בראש הגבעה, הוא ילמד את כל העולם כולו. הדבר הכי הגדול בעולם הוא Kinderlach, teure Kinderlach, die größte Sache in der Welt ist, den Emerson der Teube. אתם שומעים? שומע לנדל. אתם חושבים שאם אדם מבקש טובה מכם, אתם עושים לו טובה? לא. בשבילכם. Die größte Sache in der Welt ist, den Emerson der Teube, teure Kinderlach, süße Kinderlach. Die größte Sache in der Welt ist, den Emerson der Teube, ילדים מתוקים, ילדים חמודים מדבש. הדבר הכי גדול בעולם, לעשות טובות למישהו.